היי בנות, זה הסרטון הראשון שלנו. אני יעל. אני ולריה. ואני אנטלי. אוקיי, אז היום היינו בביג פיישן ועשינו קניות בוואו ואנחנו עכשיו חזרנו, אז אני אתחיל. אני קניתי דבר אחד, וזה בלונים לחברה שלי. אז קיצר, קניתי רק דבר אחד כי אני לא ממש צריכה משהו. מלא. אחלה. אודם, כזה. הוא לא אדום, הוא ורוד אפרסק. יפה כזה. ורוד אפרסק. והוא מנסה עוד סווץ' קטנצ'יק. הוא מנצנץ כזה. יפה. וזה. לכולנו פה יש את האודם הזה. אז לא נראה אותו. אז נמשיך לאנטלי. אוקיי, אז אני קניתי 6 דברים. אז אני אראה את עכשיו. זה מחמם אוזניים חמוד. שעלה 20 שקלים. זה חמוד. ואני קניתי סט צלליות שאני עדיין מנסה לפתוח. תראי, אני אנסה לפתוח עוד שנייה. והוא עלה 7 שקל. והאחרון זה אודם שהראתה לכם, אז אני לא אראה לכם. אז עכשיו תורי הוא מספר A47. והנה הרשימה שלי, אז אני אקרא לפי הרשימה. ריסים עם קריסטלים, זה לפורים פשוט, אז אני חייבת. כלל הריסים, זה מספר, אין על זה מספר, אבל זה עלה 10 שקל. רגע, יאללה, תעצרי שנייה. טלי, כאילו, מראה עכשיו את זה. אז בסוף הצלחנו לפתוח אותו. הוא נראה ככה. הוא נראה ככה, הנה, ככה, עם מראה. רגע, תביאי שנייה. הוא ככה, לבן. ככה, והנה המברשות שלו, אבל אני, לא נראה לי. ורוד אפרסק וורוד חזק. ולבן. לא אמרתי לבן. אז אוקיי, נמשיך. תשימי על זה. אז קיצר זה עלה 10 שקל. נמשיך למחמם אוזניים, כזה, זה דומה כמו של אנטלי, אבל זה צבע אחר. הוא עלה 20 שקלים. כזה, חמודי. דבק ריסים מקצועי, אני כבר פתחתי אותו, כאילו את הקופסה. הוא ככה נראה הקופסה, והוא עלה... הוא עלה לי 15 שקל, אני אראה לכם אותו מבפנים, ככה. אז נמשיך. קריסטלים שחורים, כאלה, שעלו לי, רגע, הם עלו לי 7 שקל. וקריסטלים ורודים שעלו לי 10 שקל. לא יודעת מה הקטע. אז נמשיך ללק מספר 393. הנה מספר. אוקיי. הוא שחור בגלל שהייתי צריכה גם לפורים כי אני חתולה, אז עוד מעט גם תראו אותה. והוא עלה לי 8 שקל. נמשיך ליפגלוס, ליפסטיק שהיא כבר הראתה, אז לא צריך. ודבר אחרון, קליפסים קטנים שחורים, זה לאמא שלי, כי יש לה שיער דליל ויש לנו רק גדולים. זה כאלה. ועכשיו אני אראה לכם מה עוד קניתי. זאתי כבר פירקה לי את החושף. אני פשוט חתולה. זה בא בלי חולצה. הנה, זה עם חצאית. זה, וכבר יש לי חולצה שחורה, אז אני צריכה, זה ככה אמור להיראות. וזה עלה 50 שקלים. ובא איתם, זה כפפות, הן שחורות, אבל כפפות שחורות הן לא כל כך מיוחדות. ופוסטר של ג'סטין ביבר. לא ממש פוסטר, פלפת כזה. וזה חמוד כזה. אני אמרתי לך שיש, לא שיקרתי. טוב, אז זה כל מה שקנינו. אז תודה שצפית. ואתם יכולות להגיד לנו למטה איזה סרטונים אתם רוצים שנעשה ונעשה לכם. כן.
אז תודה שצפיתם, ביי ביי ביי. נתראה בסרטון ביי הבא. ביי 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 ביי.